היי לכולן, ואיזה כיף שחזרתן לעוד סרטון שלי. אז היום החלטתי לעשות לכן שוב סרטון של אאוטפיטים במהלך השבוע שאני לובשת, והאמת שזה אאוטפיט שרכשתי ממש אתמול ואני כבר לא יכולה להתאפק ואני חייבת לשים אותו. אז זה החולצה הוורודה הזאת של פול אנד בר, היא בצבע ורוד טיפה זוהר, ראיתי גם בצבע צהוב ואני עדיין מתלבטת, כאילו אני ממש אוהבת את זה מהצד, אני לא יודעת אם אני אשים את זה, אז אני עוד חושבת על זה, אולי אני אקנה גם בצהוב זוהר כזה, שזה כאילו מהמם בעיניי. שילבתי את זה עם חגורה לבנה של גוצ'י וג'ינס בויפרנד של פול אנד בר, שגם כן רכשתי אתמול. שמתי עם זה נעליים של אדידס, שהן כבר לא כל כך לבנות, אבל הן אמורות להיות, והן נראות ככה. זה הטוטל לוק, נראה ככה. מה שאהבתי בג'ינס הזה ממש, זה שהוא פה על גומי, ואז הוא צמוד לי במותניים. רוב הג'ינסים שאני קונה שהם בויפרנד, הם תמיד רופפים לי פה, ואז זה לא נראה יפה עם חולצות צמודות, ובגלל שכאילו פה אני צרה, ופה יש לי די תחת, אז זה לא נראה יפה. אז באמת אני רוצה לקנות כזה גם בשחור, פשוט לא היה את המידה שלי. אז זה הלוק, וזה נראה לי כבר הלוק האהוב עליי, אפילו שזה הלוק הראשון. אז תגידו לי מה חשבתן, ואנחנו ניפגש בלוק הבא. האמת שכבר חזרתי הביתה ופשוט שכחתי לצלם, אבל ממש אהבתי את האאוטפיט הזה, אז אני אראה לכם. שמתי שריג אוברסייז גולף מ-H&M, את הג'ינס מפול אנד בר, גזרת מאם, בויפרנד כזה, ושילבתי את זה עם המגפונים של קיארה הנוצצים. וואי, ואני פשוט מתה על הלוק הזה ביחד. הנעליים עם הג'ינס. אני מתה על, על שילוב כזה של כאילו זרוק עם קצת טיפה אלגנט. אז זה הג'ינס, הנעליים. אני מתה על זה. כשיצאתי עוד היה אור ושילבתי גם את המשקפי שמש האלה. אז זה היה לוק ממש יפה, ואת התיק של מייקל קורס. זהו. אז היום הלכתי על בסיס שחור, סקיני שחור וחולצה שחורה. הטקסטורה פה היא פסים כזה, אם שמים לב. החולצה מזרה, הג'ינס ממנגו. שילבתי את זה, האמת, עם ג'קט ממש מוצלח שקניתי באסוס. הוא נשפח כזה, אני אראה לכם ב... הוא כאילו נשפח כזה, ובדרך כלל אני שמה אותו עם איזשהו בסיס שחור או עם טישרט לבנה, וזה ממש ממש משדרג את הלוק. הפעם שילבתי את זה עם סניקרס לבנות, והוספתי את התיק הירוק של פורלה, שבאמת משדרג ככה בעיניי את ההופעה. זה למה אני אוהבת תיקים בכל מיני צבעים שהם לא תמיד בז' או שחור, כי בעיניי זה ממש נותן טאץ' יפה לכל הלוק הזה. אז זה נראה ככה. עשיתי את זה עם שרשרת עין ועם שעון של מייקל קורס וצמיד דק של פנדורה. אני מתה על זה ביחד. אז
אז זה הלוק של היום, אני נוסעת לבאר שבע ושמתי את הג'קט ההורס הזה עם בד קורדרוי. האמת שהוא ממש מציע, אני קניתי אותו שנה שעברה בסוף עונה ב-100 שקל ב-H&M והצבע שלו מושלם ועוד עתיק. שילבתי את זה עם לוק לבן מתחת, השריג גולף שאני חולה על שריגי גולף ומקסטרו, ומכנס אלגנט מזרה, שמתי חגורה של גוצ'י לבנה גם כן, ואת התיק קש ההורס הזה שהוא מושלם. אני אראה לכם במראה. אז שילבתי את זה ככה, טוטל לוק לבן, הג'קט, זה התיק, ושמתי את זה עם הסניקרס השחורות של קיארה שכבר ראיתן. זהו, זה הלוק. שמתי עם זה את השעון הכסוף של מייקל קורס ואת הבאות הקבועות שלי. עשיתי מילוי, איזה יפה. אז זהו, זה הלוק ואני סופר מרוצה ממנו, ממש ממש יפה בעיניי, ומקווה שאהבתן. אז היום אני במצב רוח אביבי במיוחד. שמתי את החולצה האפורה הזאת שהיא טיפה עבה אבל היא לא שריג, אז כאילו היא כן חמימה ונעימה ויהיה לי נעים לצאת רק איתה החוצה, כי כבר ממש יש שמש, השבולים שלה מתרחבים פה בידיים, ושילבתי אותה עם מכנס בצבע ארגמן כזה שהוא די דק וקליל. המכנס מזרה, החולצה גם מזרה, אז טוטל גזרה היום. שילבתי את זה עם התיק קש המהמם הזה שהיה ממש חזק בשנה שעברה, ונראה לי שזה לא הולך להשתנות גם השנה. ושילבתי את זה עם נעלי אולסטר, אבל הגזרה הנמוכה והעדינה של הנעליים, סופר מתוקות ויפות. זה נראה בעצם ככה ביחד, ואני מתה על השילוב של המכנס הצבעוני הזה, ככה אני מרגישה שהאביב הגיע. וזהו, זה הלוק להיום, זה התיק, וניפגש בלוק של מחר. אז יום שבת היום, אנחנו הולכים לפיקניק, טל בא אליי לערד אתמול, ואנחנו הולכים לנצל את השמש שיש היום עם חברים ולעשות פיקניק בטבע, בפארק, כי אמרו שעוד פעם מחר מתקרר וכבר נמאס מהחורף הזה ומהשינויים האלה במזג האוויר. זה פשוט מעצבן, כי כבר הייתי בטוחה שהקיץ מגיע והאביב כבר פה, אבל גשם לא מרפא. בקיצור, הלטרתי ככה משהו על הראש כי השיער ככה לא הכי מסתדר, והלכתי על אאוטפיט די יומיומי אבל יפה. שמתי סוואטשר כזה שכתוב פריז, שהוא ממש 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 ישן ממנגו, את הג'קט ג'ינס של קולנבר שראיתם בעול קניות האחרון,
שמתי את התיק של קיפלינג, שהוא בדיוק מתאים ללוק הזה, תיק ספורטיבי כזה, סקיני שחור, ואת הנעליים שאתם כבר מכירים, אני מצטערת, אני יודעת שאני חורשת עליהם, אבל זה לגמרי לא הולך להיפסק, כי אני פשוט מתה על הנעליים האלה, ואני לא מפסיקה לחוש עליהם, וכנראה שזה ייקח קצת זמן עד שאני ארפה ואמצא נעל חדשה לחוש עליה, אבל לא נורא, אתם תסלחו לי. זהו, אז הלוק מאוד פשוט, יומיומי, נראה ככה, ג'קט ג'ינס, התיק והנעליים. אז זה בעצם הלוק האחרון לשבוע, יום שבת היום. אז תגידו לי למטה איזה לוק אתן הכי אהבתן. כמובן שתעשו לייק לסרטון ותירשמו לערוץ. אני אוהבת אתכן ושלחת לכן נשיקות. ביי ביי.